בבקשה. אתה מסתכל אליי. כן. בוקר טוב. היום יום רביעי, 21 בדצמבר 2011, נר ראשון של חנוכה, ואנחנו בביתו של מר דוד בלאו, ברחוב עינתחלת. עינתחלת. 5. במושב חירות. במושב חירות. אנחנו בראיון הקודם סיימנו שאתה בסוף תקופת פראג, ויש לך פה תוספות לספר על התקופה הזאת שהיית בפראג, בבקשה. טוב, קודם כל השלמות לפראג. אז אני שמתי לב לקושי שלך לקבל שאלדד ונתן מבחינה פוליטית לא היו ניגודים ביניהם. אידיאולוגית, סיפור אחר. אידיאולוגית גם ביני לבין אלדד היו תהומות. אבל פוליטית, בצורה הכי מוחלטת, יד אחת. ונזכרתי מי נפגש, אני סיפרתי לכם על פגישה עם נציג הקומינטרן בתל אביב. אז מצד הקומוניסטים אני זוכר בדיוק, הייתה אסתר וילנסקה. היה עוד מישהו ואני לא זוכר את שמו. לא מקוניס. מצד לחי, אלדד ואברשה סלמן. לא זכרתי את שמו. הכינוי שלו היה סופר. והוא, בכדי שתדעו למי אני מתכוון, היה לו מדור של תשביצים, אחד הראשונים בעיתונות העברית. לאורך שנים הוא התפרנס מזה. אברהם סלמן היה גר ברחוב המגיד בתל אביב. הפגישה נכשלה. בוא נגיד, לא הגיעו להבנה. אם תשאל אותי אם היה לזה קשר עם הפגישות שלי בפראג שהיו לפניכם, אני לא יכול, אני לא קושר, אני לא יודע. לא ידעתי הרבה על הפגישה הזו בתל אביב של, שנתן לא השתתף בה. הוא היה מפקד לחי אז, כי מיכאל לא היה בארץ. אבל אלה השניים ייצגו את לחי. קצת לפניכן התפרסם מאמר של נתן, נייטרליזציה של המזרח התיכון. אם אתם שמעתם על המאמר הזה, זה היה, הייתי אומר, אבן יסוד במדיניות החוץ של לחי באותה תקופה. עד שהתרחש מה שהתרחש סביב מכתבו של איליה ארנבורג, והעסק נהרס. אם משהו מצא חן בעיני הסובייטים דאז, היה המאמר הזה של נתן. אלדד ונתן, אלדד גיבה את נתן באופן הכי מוחלט במאמר הזה. איפה נתגלו חילוקי הדעות? מתי נתגלו חילוקי הדעות? גם הפוליטיים. גם הפוליטיים, בכנס היסוד של מפלגת הלוחמים. אני הגעתי ארצה ביום ההתכנסות, אני זוכר. ביום ההתכנסות. בערב הייתה ישיבת הפתיחה בקולנוע רמה ברמת גן. אני הגעתי לפנות בוקר באונייה לתל אביב, לא נסעתי לחיפה להוריי, נשארתי בגלל הכנס. יומיים נשארתי בתל אביב,
ואז נתגלעו המחלוקות והוקמו מחנות ונבחרו מוסדות ועדה מדינית שנבחרתי אליה כל העסק הזה החזיק מעמד כמה חודשים. אז זה רציתי קודם כל להשלים, ופה אני עוד רוצה לתרום לזוג יהודים שהיו אנשי אצל. אני לא יודע אם שמעת על שמואל אריאל. שמואל אריאל היה שגריר אצל בצרפת. באופן הכי רשמי. הוא שקשר את הקשר עם בידו שהיה שר החוץ באותה תקופה, שעזר לארגן את המשלוח של אלטלנה. ולעזרתו הייתה גברת בשם גברת קלר ויידה מהרזיסטנס. יהודיה, אבל יהודיה רחוקה מכל עניין יהודי. הייתי אומר, עד המלחמה. ושניהם באים לפראג אליי, שהו בפראג 3 או 4 ימים, והציעו לי פספורטים עם ויזות שהם קיבלו מממשלת צרפת, 50,000 פספורטים כאלה. זאת אומרת, הם קיבלו את זה הרשאות ויזיות, בלי פספורטים כמדומני. מה שהם הציעו לי, בידי שאני אוכל להעלות ארצה אנשים שלי, וככל שאוכל, הציעו לי מכסה של ויזיות כאלה. וראוי לספר על זה, לא יצא מזה שום דבר. לא יצא כלום מ-50,000 הוויזות האלה גם. אני לא זוכר מה הכשיל את העניין. נדמה לי שמריבות בתוך הנהגת האצ"ל באירופה. כי השליחים, אני מנסה להיזכר מי היה השליח הרשמי, השליח של אצ"ל, כמו שהיה ויכוח וריב די עמוק, עם החבר'ה בארצות הברית, עם פיטר ברגסון, הלל קוק, שעיכב כסף ולא שלח לבייגין. היה ויכוח באותה תקופה, ואנשי אצל לא חיבבו את שמואל אריאל. הוא חי חיים מאוד מנופחים, בבתי המלון הכי יקרים, במסעדות הכי טובות. בקיצור, נהנתן גדול מאוד. הוא עשה את זה לא בכספי שוד. הוא היה אדם עשיר, אדם בעל אמצעים. אבל הוא לא מצא חן ביניהם. ומשהו בוויכוח ביניהם הכשיל את את הפעולה הזאת. יכול להיות שמוקי כץ היה שם אז הנציב? מי? מוקי כץ. שמואל כץ היה, אבל הוא לא היה... בכיר? הוא לא היה, הוא היה בכיר, הוא היה חבר מפקדה. הוא היה חבר מפקדה אפילו מבחינת מעמד. ממונה להסברה הוא היה. כן, היה קשור עם ז'בוטינסקי לפני כן. הוא היה על יד... כן, על מתי אנחנו מדברים מבחינת הזמן, על ה-50,000 ויזות הללו, מתי זה מדובר? תחילת קיץ. 48? תחילת קיץ 47, לא 47. 47, אוקיי. תחילת קיץ, הייתי אומר, מכיוון שזה היה הרבה לפני עניין ברנדוט, אז זה יכול היה להיות ביוני או ביולי. 47? כן. הרגע, מה אני אומר? 48. זהו, אני אומר, 48. חצי שנה אחרי שאני הגעתי. אז זה 48, קיץ 48. קיץ 48. עכשיו, למה היה צריך את הוויזות הללו כשמדינת ישראל במאי כבר קמה?
כדי לצאת מפראג? ודאי שכן. איך דבורה יצא? אוקיי, בסדר. דבורה הייתה אזרחית צ'כית. רציתי את העברה הזו. רק את היציאה. האמת, כל העניין היה, הצרפתים לא נתנו ויזות לישראל. לא. היא נתנה ויזות, נדמה לי, לארגנטינה, או בכל אופן לדרום אמריקה. כן? כל העניין היה לצאת מהמקום, לא יותר. עכשיו, אנחנו כבר בארץ. אנחנו כבר בארץ. סליחה, אני רוצה להבהיר. החמישים אלף האלה שנתנו לשמואל אריאל, ניתנו בשביל יהודים בדרך כלל מאחורי מסך הברזל כבר. יהודי צרפת לא היו זקוקים בזה. אז זה היה בשביל צ'כוסלובקיה, בשביל רומניה, בשביל בולגריה, בשביל הונגריה, בשביל... פולין. אוקיי. אז אנחנו חתמנו את הפרק של חול. חתמנו את הפרק. אתה בארץ. חתמנו את הפרק, ופה אני רוצה לומר משהו. כשאני בא ארצה, יש נוצר פרק בין לחי לבין סורל בונה, נקרא לזה כך, מבחינה ביוגרפית, מבחינה שלי. והוא חיל הנדסה. איך הגעתי לשם? אז קודם כל, כשאני מגיע ארצה אחרי הכנס הזה, ואני נוסע לחיפה, הדבר הראשון שאני עושה, מתייצב. מתייצב בלשכת הגיוס. מנהל הלשכה, אני עד היום זוכר, אהוד חיית. ואהוד חיית, קודם כל, שולחים אותי לוועדה רפואית וזה, ואני רואה, קודם כל, מושכים אותי. יום אחד אני בא אל חיית, אני הכרתי אותו לפני כל העניינים האלו, היה איש הגנה בכיר בחיפה. ואני אומר לו, אהוד, תגיד לי, מה הולך פה? נדבי, אל תבוא, אל תלך לבדיקות, לא רוצים אותך. אל תגיד את זה בשמי, אני מבקש אותך, אבל אני מגלה לך. קיבלתי הוראה לא לגייס אותך. אני זוכר שמאוד מאוד נפגעתי, מאוד נעלבתי. ואז מיכאל אמר לי, אני זוכר, באתי לתל אביב, מה אתה נעלב? גם אותי לא רוצים. אני אומר, לא, לא. אני יודע על 50 איש שאתם ביקשתם לא לקחת, כי צריך אותם לארגון, בדיוק כמו ששחררו אנשי אצל כאלה. אני לא הייתי בין ה-50, אני הייתי בפראג. פה לא רוצים אותי. לא רוצים אותי, לא רצו את יהושע כהן. את שנינו לא רצו. בפירוש. אולי עוד מישהו, אני לא זוכר. את דוד שומרון לא רצו, אבל אחרי כן לקחו אותו. אותי לא רצו עד הסוף. ואז אני אומר, אני לא יכול להישאר מחוץ למערכת. אני לא אתעסק פה בפוליטיקה, במפלגת הלוחמים, אין לי מה לעשות שם. ואז יהודי בשם גת, סרן גת, היה בחיל ההנדסה, ומה שמניחה, סווט. סווט, צבי סווט. צבי סווט. ‫קישר אותי אל סרן גת ‫בחיל הנדסה ביפו. ‫בכדי לרדת לערבה. ‫כחייל או כאזרח עובד צבא? ‫כאזרח. הוא לא יכול לחייל אותי.
אותו אזרח היה דוד שומרון באותה תקופה, אותו אזרח היה ירדור באותה תקופה, אבל ירדור היה מהמשוחררים הפורמליים. כן. ו... אתה יודע מי אשתו של צבי סווט? אתה זוכר את זיידנברג? כן. חווה זיידנברג? זאתי ה... זיידנברג הבוגד. לא, זיידנברג אני זוכר בחורה. זאת שהוצא להורג כזה. תן לי לראות בדיוק את השם. זיידנברג זאת הייתה הבחורה שאהבה ערבי והייתה מוכנה להביא פצצה בשבילו. לא, לא, לא. קח משקפיים, למה אתה מתאמץ? זיידנברג, בפירוש זיידנברג. אני זוכר זיידנברג. רגע, תן לי. בסדר. רות זיידנברג היא אחותו של הבחור שהסגיר את החבורה בקהיר, במצרים. אתה זוכר את ה... אני זוכר את הפרשה. את אבל... הרב סרן הבוגד. כן. זה האח שלה. אוקיי. אז עד עכשיו לא ידעת שצבי סווט היה נשוי לאחותו של הבוגד הזה. דרך אגב היא הייתה אישה נפלאה. אבל... וכך ירדתי לעין חוסוף, יחד עם דבורה, שבינתיים הגיעה. דוד שומרון קדם לי, הוא היה הסקרטר, המזכיר, מזכיר המטה, ואני הייתי מפקד מחנה המטה. אני ירדתי והייתי מפקד עם חוסון. הוא היה של חרן קליין עוד היה לפני בית אש. כשאני הגעתי, כמה חודשיים, שלושה אחרי כן, קליין כבר לא היה שם, נדמה לי שהוא היה קצין הנדסה פיקודי באותו זמן, ובטש היה מפקד המבצע, ובאומן היה קצין המנהלה. באותה דרגה הם היו, שניהם היו סרנים. ואני הייתי מפקד המחנה. דבורה הייתה פקידה אצל דוד שומרון. ספר על החיים במחנה. אני לא יכולתי לבחור מצב ביניים בין לחי לבין סולל בונה לבין הפעילות האזרחית שלי פרופר. לא יכולתי לבחור דבר יותר מוצלח. אני במדבר. אני מתאר לך שבכדי לרדת מבאר שבע דרומה, איפה שהיום מחנה נתן, היה מחסום, ובלי צף תנועה לא עברת. לא עברת דרומית לבאר שבע. נסיעה מבאר שבע עד עין חוסות, עד חציבה, שזה היה מטה המבצע, הייתה נסיעה של 3-4 שעות. איך היה המסלול? דרך ירדתם למכתש הגדול? דרך המכתש הגדול, מעלה הקרבים, ומעלה הקרבים היה כבר 10 קילומטר או 12 מעין חוסות. אתם עברתם בקורנוב? או שדרך המכתש? לא, עקפנו, דרך המכתש. דרך המכתש. עשיתם במה שנקרא כביש הנפט. כביש הנפט של הבריטים. Okay. וכל הזמן דרך, זה לא אין כביש. אתה
אתה נוסע ממש במדבר, במדבר שאין בו חולות. אתה נוסע על אבנים, משתדל לעקוף את האבנים הגדולות, אבל נסיעה במסעיות, לא נסע במכוניות גדולות, קטנות. לרדת ממעלה הקרבים, זה היה מבצע שקשה לתאר את, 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 את העסק הזה. בכדי להסתובב צריך היה לקחת רוורס. הנהג היה אומר לחבר'ה לרדת ולשים אבנים תחת הגלגלים, ונאנח, אני לא יכול לרדת. זאת אומרת, הוא מסתכן, הוא לא יכול לרדת. היו לכם תקריות? עכשיו רגע, רגע. בבקשה. עכשיו חיי המחנה. זה אם לשכוח את את מהפכי האקלים שם, ביום חם מאוד ובלילה קור כלבים, המקום הכי קר במדינת ישראל. 10 סמיכות לא הספיקו לכם. אבל חוץ מזה, גן עדן עלי אדמות, ממש. מה הייתה העבודה? העבודה הייתה סלילת דרך, לא כביש אספלט, כי עם סולינג, אם אתה יודע מה זה. קטעי סולינג שהתחילו ממעלה הקרבים ששיפצו אותו. עד היום אני זוכר את שמנהל העבודה הגבאי, הוא נתן לי שבריה, לא לי, לדבורה. והתחילו לפתוח מחנות דרומה מבאר שבע. עין יהב, עין וובה, לפני כן. אני כבר לא זוכר את כולם. היה לך בעין רדיאן. עין רדיאן, נכון. ועין, ובבאר אורה, בביר... ביר הינדיס. הינדיס, נכון. ביר הינדיס. ביר הינדיס, עין רדיאן, נכון, כל הדרך לגן. כן? אז פתחו מחנות. כמה פועלים היו? קודם כל, איזה פועלים היו? הפועלים הממשיים היו בדואים מסביבות באר שבע. שכולם גויסו בהמוניהם. ולא להם שילמו, שילמו פעם בחודש היה מגיע השייך ומקבל בשביל כולם כסף. לא, הם קיבלו כסף. ומנהלי עבודה, ומיד היום נזכור אותה, היה מנהל עבודה אחד חכם. היה בא בדואי ואומר, וודני רצי, כואב לי הראש. אז הוא אומר לו, לצנק, תוציא את הלשון. הוציא את הלשון, הוציא קופסת ולווטה, מורח לא משולח אותו. היה אחד שהתעקד בדיאבר, הוא רוצה זריקה. אומר, פה לא תקבל זריקון, רק תרופה, ולווטה. אני מתאר לך את עכשיו, הם קיבלו קמח, מנת קמח, כל קבוצה קיבלה כך וכך קמח, עשו לעצמם פיתות, ונדמה לי, אני לא יכול להיזכר תוספת לזה. זיתים, בשר, קופסה. איזה בשר? קופסה, לא? ירקות? איזה בשר? בצל, בצל. בצל, כן, בצל. בצל, זיתים, כן. זהו. אם תשאל אותי כמה כאלה היו, אז מכיוון שהמחנות היו בהדרגה, התחילו בין יהב ועברו דרומה כל פעם, הקפיצו אותם, אז עבדו נניח בסך הכל 500-600 בדואים כאלה. אני גם זוכר שאחד התפגר והובלנו אותו בקומנדקר הביתה.
הכל היה עבודה ידני? הכל היה ידני? הכל היה ידני. שום ציוד לא. חוץ מיישור, כשהיה צריך ליישר את הזהו, אז היה טרקטור. אחד? טרקטור אחד, כן. וכמה מאדרים. מה זה כמה מאדרים? לכל אחד? לא היה מאדר לכל אחד? לא. אז איך הוא פיזר? מה הוא עשה? הוא הניח אבנים. להניח ממש. להניח. הניחו סולינג. מה זה סולינג בכלל? מניחים בדיוק כמו שהניחו בצורה יותר מסודרת. בפריז, בימי הביניים, הניחו אבנים משוננות, קוניות, לתוך הרצפה. פה שמו אבן ליד אבן ליד אבן ליד אבן, וכך התקדמו עם חוט. אלה היו אבני חצץ או חלוקים? תן לי לזכר, זו שאלה נכונה, אבל אני לא זוכר. כי חלוקים אוספים בשטח, וחצץ צריך ללמיד מנוחץ. חלוקים היו בצפון. כן. בדרום לא היו חלוקים. לא היו. אז היו מגיעות מסעיות עם חיים, עם אבנים. כן, כן, היו מגיעים. והיה מודדים שסימנו את התוואי? היו מודדים? היו מהנדסים, לכל מחנה היה מהנדס. אז בו זמנית היו גם שלושה מחנות? היו מצבים? בו זמנית לא היו שלושה. בו זמנית יכול היה להיות אין חוסו ואין יאב, אין ובה. גמרו את אין ובה, הפקידו, היה מפקד במחנה, שבתאי היה הבולגרי, מה שמו? זה שהיה טייס. אתה יודע מי אני חושב? דיקו. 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 את דיקו אני הבאתי לשם. דיקו היה מפקד מחנה. מי עוד היה מפקד מחנה מאנשי לכי? כל העסק, לייזר ברמי היה שם. לייזר ברמי אפילו צייר במרגלות מעלה הקרבים את הסמל של לחי, והגיע יגאל ידין וראה את זה ונבהל ואמר, חבר'ה, בכל זאת פה מדינת ישראל. לא אמר עכשיו, אחת לכמה זמן אתה יוצא לחופשה בצפון? אתם יוצאים אחת לכמה זמן? אני זוכר פעמיים או שלוש שיצאתי. קודם כל היה לי קומנדקר לרשותי. ואם נסעתי, נסעתי ללילה לתל אביב, לערב, וחזרתי למחרת. לא, אני לא זוכר חופשות. מה זה חופשות? איך, על מי אני אשאיר את העניין? זה לא... ואתה במהלך העבודה שלך גם נסעת למחנות האחרים כל הזמן? כל הזמן. נכון. זאת אומרת, אתה בעצם היית אחראי לוגיסטי, מפקד מחנה על כל המחנות, מפקד... מכיוון שהייתי מפקד מחנה המטה, אז הייתי אחראי על... אחראי, נניח שיגיע אספקה לכל מקום, אנשים עם חסרים, כל הדברים האלה הם מוטלים עליי. עד אילת. והבדואים היו כן יוצאים לחופשות יותר בדחיפות, פעם בשבוע? היו מוחלפים הבדואים, לא יוצאים לחופשות. מוחלפים, פעם בחודשיים נדמה לי. הם היו הולכים הביתה, בשיירה, אבל בצורה מדורגת. אני נזכר בשמו של איש הוולווטה, דיק. כמה זמן נמשך המבצע הזה? אני הגעתי לשם, תכף נזכור, אם חזרתי בדצמבר 48, ירדתי למטה בפורים, כמדומני. כלומר, מיד אחרי מבצע עובדה. כן. מיד אחרי מבצע עודה. נכון.
ירדתי בפורים והייתי שם עד יוני 50. ואת ליל הסדר אתה עושה שם? ואת ליל הסדר השתקרתי. זו פעם יחידה בחיי שהשתקרתי, ודבורה מזכירה לי את זה הרבה. אני מסוגל לשתות כמויות, אבל פה קרה לי פנצ'ר. ערכנו ליל סדר, ובסדר היו לי שלושה אורחים מציוד מכני יפו, קצינים. אני לא זוכר את שמו, של ראש המשלחת, סרן. וישבנו והתחרינו בשתייה. חכה. ואני לרגע הסחתי את דעתי, והוא שפק לי לתוך היין, שפק לי וודקה או קוניאק, אני כבר לא זוכר מה. ואני לוקח לי גימה והראש על השולחן. היה לי, יש שני סוגי שיקרות. שיקרות עליזה ושיקרות של מוות. היה לי לילה נורא והיום. לילה סדר. היום קוראים לזה חמרמורת. הנגובר. זו הרגשה נבזית כל כך. כן? אבל גמלתי לו. איך? הרי ישנו שם באוהלים. הוא היה אצלי שלושה ימים. שקפתי אותו באוהל, לקחנו מים, ולמרשותיו מבחוץ שפכנו לאט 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 לאט, הוא עשה פיפי במכנסיים תוך כדי שינה. השתנו אותו. והבחור בבוקר התבייש להיכנס לחדר האוכל. זה היה התגמול. קיבלתם תוספת הרבה. כן, אוקיי, בבקשה. לדבר על הוואי שם, אז ככה. אני קיבלתי מטוס קטן, פייפר, לרשותי. בשביל מה פייפר? עד היום תרוגת אם אני יודע בשביל מה זה היה. אני לא הזדקקתי לו, אבל כן הזדקקתי לו בכדי לצוד עיזים. אז הייתי אומר, מאירקה, אני יוצא עם הקומנדקה, אתה עולה למעלה, יורד על העדר, מפזר אותו, שאני אוכל לתפוס עז או שניים. הבדואי. מאירקה היה שוכב וישן כל היום. אני על זה סיפרתי לך על המאירקה הזה. זה היה טיפוס בחור מנהלל. וכל מי שהיה בנהלל, לא, הוא לא היה בנהלל. מאיר חופשי. תגיד לי שם של מושבה ליד. כפר יהושע? כפר יהושע, בדיוק כך. כן. האבא שלו היה סופר ידוע, חופשי. תחפש את זה. הוא אומר, כן, היה בחור בגילי בערך. כן. הטייס של חיל האוויר. אבל פר האדם, חסר משמעת, תמיד הוציא אותו מבתי סוהר למבצעים מיוחדים. ומשה דיין הוא אלוף פיקוד הדרום. ומגיע לביקור, וצריך לטוס מפה לאילת. ומאירקה לוקח אותו. אז קודם כל, לדיין היו איזה טענות, אני כבר לא זוכר מה, היה לנו קצין הניהול, הורסט באומן, השם היקי שלו. שמעת על באומן? כשהוא רצה למישהו לתת מנה, הוא היה אומר, בוא דוד נעלה, נשתין לו באוזניים. הוא היה עם כלבה. הייתה לו כלבה, דיאנה.
והוא היה אומר עליה שהיא אחת משתי האנשים הכי יפות במחצית מדינת ישראל, כי השנייה זו דבורה. יושבים בחדרו של בית אש, משה דיין, באומה ואני. אז בית אש, כולו מחמדים, הוא מפקד העניין, אליו באו, הוא האורח שלו, אותו זה לא מחייב. באומן, כשלא מצא חן בעיניו משהו, הוא אומר, בואי דיאנה, פה מתחיל להצריח. יוצא החוץ. טיפוס. דרך אגב, עם באומן, גם דוד וגם אני, היינו בקשר כמעט עד מותו. הבן שלו, הוא בעל... שרת פרסום? הפרסום הידו. היינו בחברות מאוד מאוד טובה איתו. מאוד מאוד. מאוד מאוד טובה. איך היה נראה מחנה? צריפים או גם בנייה קשיחה? קודם כל, לא צריפים, אוהלים. לא היה צריף? היה צריף לחדר אוכל. זה הכל? כן. אמרת המשרד של בית אש. רגע, אמרת המשרד של בית אש. המשרד שלי? כן. זהו. צריף, תשתית של בטון, צריף קטן, לא גדול. צריף 5x4, אני יודע, משהו כזה. השני צריפים היו במחנה? שני צריפים, אולי אני שוכח משהו. והשאר, אתם גרתם באוהלים. אנחנו גם, כולנו באוהלים. אוהלים, וגם הבדואים באוהלים? או שהם, אפילו גם את זה לא היה. הבדואים היו בחוץ, לא בתוך המחנה. והם ישנו בשטח? ישנו בשטח. שום דבר לא... קשה היום להאמין שכך התייחסו לבני אדם. ולא דרשו שום דבר. אני זוכר גם את המחיות של כל אחד. כן. 40 שקל, 40 גרוש. ליום. ליום. אבל לא הוא קיבל את זה. אתה עשית שם בריכה, נכון? אתם עשיתם שם בריכה במעיין. לא עשינו בריכה. לא טבילה? לא היה לכם בריכה טבילה? הייתה שוקת כזו, אבל היא לא הייתה שלנו רק. ממולנו, על הגבעה, הייתה פלוגה. פלוגה סדירה של צה"ל, ולמטה היה שקם. היינו מבלים הרבה בשקם, ליד העץ. היה עץ עתיק מאוד. מים קיבלתם מהמעיין? זה היו מהמעיין? היה לכם מגדל מים עם השבה? מים לא היה חסר. וחשמל קיבלתם מגנרטור? גנרטור. גנרטור, ובשעה מסוימת קיבינו, היה... וקשר היה לכם מלכות לבאר שבע, למפקדה? הייתה, שכחתי נקבה נוספת, הייתה לנו מלכותאית. מלכותאית ומלכותאית, שהיו במשמרות. בין החדר, הזכרת לי, עוד צריף, בין הצריף שלי לבין הצריף של בית אש, המשרדים, הייתה תחנת אלחוט. והיה לכם נקודות אלחוט בכל מחנה ומחנה. בכל מחנה. פלג? המרחקים... אני חושב ששומעים אותך פה. המרחקים היו 20-30 קילומטר. לעין יהב 22 קילומטר, אני זוכר היום. סך הכל המרחק מעין חוסוב לאילת היה 150 קילומטר. קצת פחות אני חושב. לא, 150 קילומטר. נדמה לי שאת השלט 150 קילומטר, נו. אתה מוצא בפנייה מסדום לאילת. זאת אומרת, קצת זה, אני חושב שלא חשוב, אני לא מתווכח, אבל נדמה לי ש... זה המרחק. כך אני זוכר בערך. אני זוכר בערך. בסדר. זהו. שם, למה אני אומר שזה תקופת התווך בין לבין, יום אחד, אני מקבל אורח.
דוד הכהן. היית איתו בקשר בתקופה הזו? מהיציאה עד הביקור שלו, הוא היה בא אל הורן, אל הוריי, לשאול איפה אני ומה הייתי. הוא בא למעשה לראות אותי. הוא בא לעין חוסו. בא לעין חוסו, הרחתי אותו, ממש אירוח מלכותי. נסעתי איתו והסתובבתי איתו, והוא אומר לי, דוד, עד מתי? בוא אליי לחיפה. בוא נסע אליי. ואני אומר לי, דוד, אני לא איש משמונה עד ארבע. אני לא, לא אוכל, אני לא, אני לא אסתגל לזה. אתה יודע מה הוא אומר? תגיד לי, לבאר שבע אתה תלך? אמרתי, זה מתקבל יותר לדעת, זה עוד די פרוע. נפרדנו, ציידתי אותו עם ג'ריקן דלק לדרך, עם כמה סנדוויצ'ים. הוא אומר לי, תוך שבועיים תשמע ממני. זה היה לקראת סוף הפרויקט? או כבר זה, או זה, אתה עזבת עדיין לפני סוף הפרויקט? לא, זה סוף הפרויקט. זה ממש סוף הפרויקט. אז זה היה צירוף מקרים או שהיה פה משהו מתוכנן? לא רק צירוף מקרים, אני מצאתי מברק מבית אש אליי, בטרוניה, איפה היית? התקשרתי ברכות, ועניתי לו בכעס. לא חשוב, אבל זה היה סיום. זאת אומרת, באילת עוד עבדו, אבל זה היה כל כך רחוק, והוא שם, מה הוא צריך אותי? אני כבר הרגשתי מובטל כמעט. היו לכם אירועים? היא כבר לא הייתה. היא עזבה כמה חודשים לפניכם. והיו לכם אירועים ביטחוניים בתקופה הזו של הפעילות? פעם אחת העסק הזה עם הירדנים. הקילומטר ה-78. כן, ספר מה עובר עליך בזמן הזה, מה אתה שומע ומה אתם עושים בזמן הזה. אנחנו לא עושים כלום, זה לא נוגע לנו בכלל. אני חיל הנדסה, יש פלוגה, ובפלוגה ישב מפקד בדרגת רב סרן, אני זוכר אותה עד היום, מה שהם, הוא היה מהמשפחה של רב גדול בירושלים. לא זוכר. דיסקים? איך? דיסקים? לא. לא חשוב. טוב. הוא שם דבר היה בחור, אני זוכר. אירועים עם גורמים עוינים שאינם צבא ירדני, עוד לא היה פדיון, עוד לא היה... פה ושם תפסנו בדואי שהבריח, הרבצנו לו וסילחנו אותו. לא היו שום... אני לא נזכר בשום דבר חוץ מהעסק הזה, שלנו לא היה חלק. אוכל טוב היה לכם שם? להתפוצץ. ואתם קיבלתם תוספת ערבה? תוספת? ערבה? קיבלתם שכר? כן, משכורת. שכר עצום קיבלתם. זהו. בואו אני אגיד לך. במונחים. אני אגיד לך מה היה המשכורת שלי. אנחנו קיבלנו כסף ממשרד הביטחון. כסף, לא צ'קים. היה בא פעם בחודש, שלם למחנה, יושב בחדר שלי, היו נכנסים החבר'ה אחד-אחד, חותמים ומקבלים מעטפה. והמשכורת שלי הייתה, אם פקיד הרוויח אז 50 לירות לחודש, או 60 לירות לחודש, אני קיבלתי יותר מפי שניים. הכסף שהרווחתי שם שימש לי לדירה ברמת גן, לדירה הראשונה שלנו, כדמי מפתח. לא כדירה, לא קנינו דירה. דמי מפתח. מתי אתם מתחתנים? אנחנו מתחתנים 10 ימים אחרי שעזבתי את עין חוסו.
אז עכשיו אנחנו, אתה מתחיל את הפרק של... אני אתאר לך בדיוק, ב-30, ב-20 ביוני, ב-20 ביוני 50, אני עוזב את המקום. עולה לחיפה, מתחתן עם דבורה. בראשון ליולי אני בסולל בונה. בבאר שבע. בבאר שבע. אז זהו. אז בוא תספר עכשיו איך אתה, איך, על הצעדים הראשונים. איך עכשיו, אתה חכה, תספר? חכה, אוקיי, חכה, בבקשה, חכה. בבקשה. אמרתי, דוד הכהן היה אצלי. נפרדנו. כעבור יומיים אני מקבל טלפון דרך הערכות. אני כבר לא זוכר איך, איך הסתדר העניין. ראש עיריית באר שבע. הוא אז כבר היה ראש עיריית באר שבע ומנהל סולל מונה. טוביהו? טוביהו. דוד טוביהו. שואל אותי אם הוא יכול לבוא אליי. לא אומר לי על מה, שום דבר. בוא תזכור, דוד הכהן היה מנהל סולל מונה. מנהל בתואר, לא בפועל. בפועל הוא היה רחוק מאוד מכל איזה. הוא התעסק בפוליטיקה יותר. הוא היה הדואג שסולל בונה יקבל עבודות ממשלתיות. כן? מהאנגלים עוד, אני מתכוון. אני אחרי כן אתאר לך את הסטרוקטורה של, של הנהגת המוסד הזה, שמו סולל בונה. ובתוך סולל בונה היו שני זרמים, זרם של סולל בונה וזרם של הקבוצות הקבלניות שהיו לפני כן. הלל כהן היה הבוס של, של הקבוצה הקבלנית בתל אביב. קבוצה קבלנית כזו הייתה גם חדרה כמדומני, אחר, בחיפה ובירושלים היה סולל מונה. ואלה התאחדו ב-44. דוד רמז הדביק אותם וחילק את ההנהלה חצי חצי, אנשי סולל מונה ואנשי האיחוד הקבלני. אז להלל כהן היו כמה חברים בהנהלה, ולהלל דן היו כמה חברים בהנהלה המעשית. והבוס העליון היה דוד הכהן. דוד הכהן היה הסמל של סולל מונה. ודוד טוביהו השתייך לזרם של דוד הכהן. לא לזרם של הלל כהן. הלל כהן לא אהב אותו בכלל. הלל כהן זה זה שהיה שכן של בן גוריון. זה בית ליד בית ותרם את הבית. דרך אגב, שתדע, במשך השנים אני הייתי מאוד חביבו של הלל כהן. הוא שרצה להעביר אותי מבאר שבע וסירבתי לעבור. כי היה קשה מאוד לעבוד תחת הפיקוח שלו. והוא היה, הרי אני מקדים את המאוחר, סולל בונה, בתקופה שאני נכנסתי, היו שני שליטים. הלל דן, צפון ותעשייה, צפון ותעשייה. והלל כהן, בניין. הלל כהן היה הקבלן, הלל דן היה לו מעוף ממלכתי יותר, יותר רחב, ודחף לתעשייה. מה שהלל כהן הרוויח בקבלנות, הלל דן השקיע בתעשייה. וזה היה מוקד לחיכוכים ביניהם. כל הזמן היו חיכוכים ביניהם. נמשיך ב... אז כפי שאמרתי לך, אני מתחתן ב-20 לחודש, בראשון ליולי אני נוסע לבאר שבע
נפגש עם טוביהו, הוא אומר לי, מה אתה רוצה לעשות אצלי? אה, כבר אמרתי לך שהוא היה אצלי. כן, בעין חוסוב. הוא היה בעין חוסוב, אה, כן, רגע, רגע. זהו, ספר על הפגישה. כן, בא לעין חוסוב, אני לא הכרתי אותו. לא ידעתי מי זה דוד טוביהו. אבל ידעתי שדוד הכהן שלח אותו. והוא אומר לי, אתה רוצה לבוא אליי? לי יש דבר פנוי אחד עכשיו. פיקוח על הספקת אגרגטי, קרא לבניין. אתה מוכן? אני אומר לו, אני לא יודע מה זה. הוא ידע את תולדותיי, מדוד הכהן כבר. האמת היא, לא היה לי שמץ של מושג בכלום. אם היית שואל אותי מה זה לוח של שני אינץ', אני לא יודע מה זה. כן? או ברזל, כמה כותרים ישנה. ואיזה כותרים צריך, ולמה צריך ברזל זיון לבטון. לא היה לי שמץ של מושג בדברים האלה. אז אתה רוצה לבוא אליי? בוא. יתפנה דבר אחר, תקבל. ואני לא לוקח. אתה רוצה לבוא מחר? אמרתי לו, לא יכול לבוא מחר. אני מתחתן מחרתי. או בשבוע הבא. מתי אתה רוצה לבוא? אני אומר לו, בראשון ליולי אני אהיה אצלך. ואני בא אליו, והוא יושב במשרד שלו בסולל בונה, והוא אומר לי, טוב, אז תראה, בואו נתחיל קודם לחשוב על השכר שלך. אז אני אומר לו, יש הצעה. אל תיתן לי שכר. תן לי מפרעות לקיום. אנחנו עכשיו ביולי עד סוף השנה. בינואר נקבע את השכר שלי. למה עשיתי את זה? במערכת גדולה, אם אתה נכנס, אתה מוכרח להיכנס למטה למטה. ואז ההתקדמות היא כבדה ואיתי, יש ועדים, יש... חוץ מזה, אני לא יודע אם אני אסתדר איתכם, אם אתם תסתדרו איתי, מה אני יודע? תן לי מפרעות, כמה שאתה רוצה. אין לי עוד שום התחייבויות, יש לי אישה שהתחתנתי איתה, אין לי ילדים, אין לי שום דבר. הוא אומר, מוצא חן בעיניי. טוב. ועבדתי עד ינואר בלי משכורת. בינואר ישבתי, קיבלתי את המשכורת הגבוהה ביותר בסניף. הדרגה הכי גבוהה. איפה אתה מתגורר? כן. אתם מתגוררים כמובן, אתם. אנחנו... אמרתי לך שאספתי כסף כשהייתי בעין חוסוב יחד עם דבורה ודבורה עסקה בזה, לא אני, אני לא הייתי באזור ודבורה חיפשה דירה מכיוון ש... מקום ההתפתחות היה רמת יצחק, רמת גן, אז היא הלכה לאזור ההוא. שם הייתה בנייה של נמוכה מאוד, של שתי קומות. רחוב התיכון היה נקרא אז. רחוב... אתה מכיר את האזור? לא יותר מדי. היה קולנוע גלאור שם. טוב, בקיצור,
היא נתנה דמי מפתח ליהודי 800 לירות ו-10 לירות לחודש. נכנסנו לדירה, בלי חשמל, עוד לא היה חשמל. היה לנו קודשיים, שלושה נורות נפט. שני חדרים עם פרוזדור קטן, עם מטבח קטן וגינה קטנה בחוץ, שהיא גידלה שם ירקות. זו הייתה הדירה הראשונה שלנו. ואתה עובד בבאר שבע. ואני בבאר שבע ומגיע הביתה בסופי שבוע. ואיפה בבאר שבע אתה גר? חדר. עם עוד אחד, עם הנהג של טוביה, עדיני. כל זו לא הייתה בעיה בכלל. היה חדר ליד המשרד בעיר העתיקה. היה חדר ערבי כזה בתוך ה... וגרנו שני אנשים בחדר. שתי מיטות, שולחן, שני כיסאות, זהו. אז התפקיד הראשון שלך היה... פיקוח על הגרגטים. איך עושים את זה? איך עושים את זה? יוצאים לנחל. ביום בשעה 5 בבוקר. ובדואים מאמיסים על מסעיות מתוך הנחל, חלוקי נחל הכי קטנים שיכולים להיות, וזה היה הזיף-זיף ששימש לבניין. חלוקים ממש או לא. סחף חול? חול, יותר דומה לחול. זיף-זיף, ממש זיף-זיף. כי אתה אומר חלוקי נחל, חלוקי נחל זה אבנים. כן. אספו גם לצורך אחר חלוקי נחל. אבל פה היה ממש מרבצים של זיו-זיו בתוך. בנחל באר שבע. כן, בנחל באר שבע. היום אין, קילינו את זה. אבל קילינו את זה אחרי שאלפי מסעיות, כל יום, לפחות 60-70 מסעיות, היו מוליכות זיו-זיו שם. איך הם היו? טכנית, הם היו מאמיסים על סלים או בתוך עגלות? איך היו... איך המצאית עומדת עם זה, מאמיסים וזורקים, מאמיסים וזורקים, מאמיסים וזורקים, עם סלים, בלי סלים, בדואים, בדואים שלנו שם בפנים. בלילה הם לא הולכו הביתה, לנו בנחל. ואסור היה. כל פעם היו עוצרים אותם, אני הייתי צריך ללכת למשטרה לשחרר אותם. ובמשטרה היה יהודי בשם חיים טבורי, שכחנו, היה מפכ"ל המשטרה. אנחנו היינו חברים. כן. אז הייתי בא בבוקר, כבר ידעתי, הודיעו לי שיש בעיות עם... אין לך פועלים. אז הייתי בא ושם היה... היה... קצין בדרגת כוכב, שהיה במשטרת המנדט, הוא היה סוהר בירושלים, ואני זוכר אותו משם. והוא היה אומר, אבל... מבלאו, תן לי להגיד נאום לפני השחרור. היו 40, 60 בדואים, רפצו על הרצפה. אומו! היה... נעמד, כזה קטן הוא היה. ינס אלם רווח בלוואדי ממנו. סמטו, אינה אל תעריס אין קונקלר. מצו! זה היה הנאום. הבנת מה אמרתי בכלל? לישון בנחל אסור? השינה בנחל אסורה. שמטו, כלבים, בני הנידה, כן? לכו, כך היה משחרר אותי. איך הייתי, הוא שאל אותי. אני מנסה לזכר בשם הקצין הזה ולא זוכר.
סוהר הוא היה, הוא היה סוהר בירושלים. הוא היה סוהר בירושלים. השם היחיד שאני מכיר זה שבילי, אבל זה לא היה שבילי. זה לא היה שבילי. בחיינו! מה, שבילי? שבילי! אז זה השבילי. הוא אחרי כן היה... איפה היה המרד? בשטה, שטה. בשטה. הוא היה מפקד של שטה. כן. שבילי. טוב, אז הנה, במקרה זה השם היחיד. שבילי! לא הייתי נזכר. טוב. שבילי. איך אתה יודע שבילי? כי שבילי, בבריחה של הלכי, במנהרה, כן? הוא התחיל לחפש את מתי, נעלם לו מתי, אז תפסו אותו ושמו אותו בתא ואיימו עליו, תשב בשקט עד שתיגמר הבריחה. הוא ידע, הוא ידע ושתן. הוא לא ידע, הוא לא ידע, הוא לא ידע, הרזיקו אותו בתא, אמרו לו... אתה יודע מה הנבזות של הבחור? נו. שהוא לקח מאמא שלי חצי לירה. ורץ חצי לירה היה הרבה כסף. בכדי לתת לי אפשרות לא לדבר איתה עם מחיצה של מטר, כי לעבור ולשבת איתה על ספסל. חצי לירה. כן? אבל הוא עשה את זה. הוא פחד ועשה את זה. זה כשהיית עצור. כן. הוא היה גם בלטרון, הוא היה בלטרון, הוא היה בירושלים. אמרו אפילו שהוא היה תליין של ערבים. שהוא תלה כמה ערבים. טוב. אוקיי, אז אתה, כמה זמן אתה בתפקיד של אחראי על ה... זמן קצר מאוד. אני כעבור חודשיים, שלושה. עוד לפני שנקבע לי המשכורת. אני מקבל לאחריותי את מחלקת ההובלה ואת האפסנאות, את ההספקה. ולכל תפקיד היה לי עוזר, לכל אחד משני הדברים. זה היה מה שטוביהו עשה. עכשיו אני הולך לספר לך הזדמנו. לקראת הבחירות הראשונות, 51, היה בחור בשם מרגולין, שנקבע כקומיסר של מפאי לסולל בונה בבאר שבע. סולל בונה בבאר שבע הייתה אימפריה. עבדו בשיא, עבדו למעלה מ-2500 פועלים. כל באר שבע עבדה בסולל בונה, למה לך? כל החנוונים של באר שבע, כעבור 10-12 שנה, כל שורת החנויות, כל החנוונים היו פועלים בסולל בונה בתחילה. עולים חדשים. מכל מקום בעולם, מרומניה, מהונגריה, מטרנסילבניה, ממרוקו, מכל מקום. פתחו חנויות ונהיו בני אדם עמידים, כן? ודבורה הייתה עוברת ברחוב, היו רוצים לעזור לה, לשאת את הסלים מכל צד. לגבי מה... שאלתי לגבי... התחלת לדבר על ה... שני... שהיו לך עוזרים לשני התפקידים כן, הללו. כן, כן. אז... לא, התחלת לדבר על הקומיסר, על הקומיסר. כן, מרגולין. נסע אחרי כן לארצות הברית, זמנמן אחד. בא אליי האיש שלי מהספקה, הממונה על המחסנים, יוצלה. הוא אומר לי, תראה, דוד, בא אליי מרגולין ואיים עליי שאם אני לא אעזוב את מפ"ם וארשם איפה שצריך, אני לא אוכל לעבוד פה. אלו יוצלה, כל זמן שאני פה, אתה פה ותהיה רגוע. עליתי לטוביהו, לעיריית באר שבע, הוא כבר ישב בעירייה. ואני אומר, טוביהו, חבר טוביהו, סליחה, חבר טוביהו, תקשיב. אבל בצורה הכי חריפה.
אם אתה תסכים שמרגולין יתערב ויאיים על אנשים שלי בפיתורים, אני לא פה, אני הולך הביתה. עזוב את הטמבל הזה, עזוב את הטיפש הזה. אני אתן לו היום מקלחת שהוא לא יזכור את האבא שלו. אידיוט. לא, בכפייה לא מכניסים אנשים. בכפייה לא משנים דעות. הטמבל הזה, לא מצאו כבר את מי לקבוע פה אבל אתה עדיין לא חבר מפאי. אני עדיין לא חבר מפאי. לא רק לא חבר מפאי, מקבל גיליונות של סולם דרך הדואר של סולל מונה, וכולם ידעו. ואל תחשוב שלא הייתה צרות עין בין מנהלי עבודה מסוימים. והיה גם להפך. היה יהודי בשם וגמן, שפשוט נפשו נקשרה בנפשי. ההבדל בינינו בגיל, תאר לך, אני הייתי בחור בן 28, והוא היה בן 56-8. דרך אגב, זה האיש היחידי שאני הספדתי בחיים שלי. זה האבא של יאלי וגמן, הפסנתרן. איש עלייה השנייה, עבד אצל רוטנברג בנהריים. טיפוץ. היה בא אלינו הרבה הביתה ומנגן על הפסנתר, ארתי שם. ולעומת זה היו כאלה שאמרו, מה השטרניסט הזה? בקיצור, גם לא כל כך קיבלו את הקידום המהיר שלי. הם לא היו רגילים לזה, ולא הבינו מה מתרחש פה, למה נותנים לשטרניסט הזה. אבל זה היה רק בהתחלה. מהר מאוד הפכתי להוד לחלוטין. מתי דבורה עוברת גם לבאר שבע? הרי ציינת ששכרתם... לא מיד, לא... דבורה עברה... אני התחלתי ב-50. כן. היא עברה לבאר שבע ב-55. חמש שנים אתה היית נוסע ככה. כן. כן. קיבלת רכב? קיבלתי ג'יפ. ג'יפ צבאי ישן. היא הייתה צריכה לדחוף אותו ולהדליק. כן? זה היה הרכב הראשון שלי. וכמה עובדים תחת אחריותך בשני התחומים שאתה... בשני התחומים, טוב, זה לא עניין של עובדים תחת... מה זה מחלקת הובלה? מנגנון קטן שמפעיל. רגע, מה זה מחלקת הובלה? אז ככה, מחלקת הובלה מחולקת לשניים. מסעיות של סולל בונה שכמעט אין לי תוקף לגביהם, הם מובלים ו... מאורגנים וסדר היום שלהם נקבע בתל אביב בכלל, שמביאים מלט, שמביאים... בקיצור, המסעיות של סולל בונש, אין לי לגביהם כמעט אחריות, חוץ מאשר לרשום אותם ואת זמני ה... שהם יקבלו כסף נכון. זאת אומרת, פעולות משמעת מאלמנטריות. אבל יש מחלקת, יש לעומת זה, העסק הגדול, זה צי המסעיות המגויסות, הפרטיות, שמועסקות על ידי סולל בונה. אתה יודע מי היה אחד הנהגים שצמח אצלי? זה בעל תעבורה, בעלים של תעבורה. בונדי. בונדי. הוא דרך אגב, אבל הבונדי הזה הוא חבר של דבורה
מאותו מוצא, מאותו עיירה. יום אחד, אני ידעתי בונדי נהג. הייתה לו מסעית אחת, ואחרי כן עוד אחת, והושיב עליה את אחיו. הוא אצלי צמח. אצלי הוא התחיל את הקריירה שלו. יום אחד, וזה היה הרבה שנים אחרי כן, זאת אומרת, 5-6 שנים, הוא רואה אותי עם דבורה. לדבורה קראו ווסקו בצ'כיה. הוא אומר, ווסקו, מה את עושה פה? והם התחבקו והתנשקו. זה בונדים. אז בונדים כאלה, היו לי, אם אני זוכר נכון, 60-65. זה היה עיקר העבודה שלי. לחלק את המסעיות האלה למנהלי העבודה, זה עבודת פרח. כל אחד צריך הובלה, ולפעמים הצורך גדול מהקיים, ואני צריך לקצוב לזה פחות ולזה יותר, ויש עדיפויות בביצוע, יש פרויקטים יותר דחופים ויותר חשובים, ויש פרויקטים יותר, שאם נעית קצת את הקצב הזה, כן? אז זה היה עיקר העבודה שלי. ובמחלקת הספקה? במחלקת הספקה היה לי טיוסלה. מה, היה לכם מחסן? מחסנים, שני דברים יש. מחסנים של כל דבר, ברזל, עץ, מלט, חומרי בניין. חומרי, הכל, הכל, פרזול, הכל, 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 הכל. מסמרים, ברגים, מה אני אתחיל לחשוב. והיה לי ספק שנוסע לתל אביב וקונה דברים דחופים. קניין, טיבו. הפרויקט הכי גדול אז של סולל בוני היה סלילה לסדום, סלילת הכביש לסדום, או שהיו דברים גדולים יותר? הפרויקטים... הגדולים, הבולטים באותו זמן. לפי מה שאתה זוכר. למה אתה נתפל דווקא בכבישים? לא, אני... קולנוע קרן היה... מה? קולנוע קרן... קולנוע קרן זה בית, זה מבנה גדול אמנם. זה היה מבנה גדול ויפה. שלא היה דוגמתו במחצית מדינת ישראל. אני מסכים איתך, אבל... ובאותה תקופה זה חזון של טוביהו, אני חייב לומר. היה איש בעל חזון, נקרא לזה, התנחלותי בלתי רגיל. הוא אמר לי פעם כך, אני קודם אקים את שכונה ה', ד' תיבטאת. תוקם לבד. ג' קודם כל, אחריכם ב'. היה לו באמת חזון של, של מתנחל. והוא אמר, אתה יודע שלקולנוע קרן לא היה עוד כביש כשהתחילו לבנות אותו, והיית צריך לדשדש בבוץ כדי להגיע למקום העבודה, למקום הבניין. והוא אמר, מה שיותר רחוק אני אשים אותו. לא בטבור. זה ירחיב את העיר, זה ייתן אוויר לעיר. נכון. היה לו... הוא הקים את 11 הנקודות. הוא היה... אני רוצה לומר לך, הוא היה אגואיסט גדול. והעריך את עצמו מאוד, כל הדברים, אבל... ביצועיסט. הוא היה. למה אתה בכל זאת לוקח אותי חזרה מהקולנוע, מהכביש? הכביש היה, הכביש לסדום, היה לו בעיות טכניות, בעיות הנדסיות. היו. אז מה היו הפרויקטים הגדולים, חוץ מקולנוע קרן? מה הדברים הגדולים? אמרת שהיו לך עדיפויות פה. היו כבר הקמה, התחילו כבר להקים יישובים. תראה, אם אתה לוקח ומקים את דמונה לדוגמה, אני לוקח לדוגמה רק,
לוקח מקום מרוחק מבאר שבע, המקום הכי מרוחק מבאר שבע באותה תקופה, ומקים בבת אחת 500 יחידות, לדוגמה. ומביאים לזה יהודים מתל אביב, יוחנן קושניר, מאוד חיבבתי את היהודי הקטנצ'י כזה, היה הולך תמיד עם פנקס קטן, הוא היה אחד ממנהלי עבודה הטובים ביותר בארץ של ישראל. הוא היה מכתיב להלל כהן את המשכורת שלו. הוא השתייך לחלק הקבלני שלפני איחוד סולל בונה. מוותיקי הוותיקים. הוא היה דרך אגב גם בטיפוס פוליטי. יוחנן קושניר עם 9 אנשים ותיקים יגידו לך שהוא אחד ממנהיגי בית ברנר, היה השמאליים ביותר, הקיצוניים ביותר, המפגינים ומכריזי השביתות, יוחנן קושניר, וכזה קטן היה. איפה אתה מרגיש שאתה התבעת את חותמך בתקופה הזו? איפה שיש לך, כשאתה מסתכל אחורה ו... תראה. אני לא הייתי מנהל סולל בונה בבאר שבע, אני הייתי סגן מנהל, אבל בפועל אני הייתי האיש המרכזי בסולל בונה תוך שנה וחצי. ברור לי שניסו להתחנף אליך, לקדם את זה, קבלנים כאלה, נהגים. אני אגיד לך במה... איך זה התקלת? איך זה... אני אגיד לך במה... קודם כל, מכיוון שזה לא היה בתל אביב, לא היו לי מתחרים. אני אומר לך את האמת. מופיע בחור כמוני, משכיל, ידען, איש עם עבר, בכל זאת... ובכל זאת פה מסובבים, כל מנהלי עבודה וכל... הם נכון, הם הובאו מתל אביב, אבל הם הובאו מתל אביב מכיוון שתל אביב, בתל אביב הם היו קטנים ופה הם צמחו להיות רכזים, שם הוא היה עוזר של מנהל עבודה. אתה מבין, הסתובבתי בין ננסים. סך הכל. אני לא רוצה לגדל את עצמי. אבל היית צעיר מהם. היית צעיר מהם. אתה היית צעיר מהם. זה רק לטובה היה. למה? למה? אני אגיד לך למה. אני יכולתי לעבוד מ-6 בבוקר ומ-5 בבוקר עד 10 בלילה, ולא הייתי עייף. וכך עבדתי. ואלה... כבר בשעה 4 הוא כבר הלך עם המגבת אחרי המקלחת. אני עוד עבדתי 5-6 שעות אחרי כן. הייתי בא לאכול לכסית, אז לפעמים השאירו במיוחד מנה. אוכל בשבילי, ידעו שאני בא מאוחר. ואת זה לא עשיתי בכדי שיראו. את זה עשיתי מכיוון שהיה מוטל עליי הרבה ולא הייתה לי ברירה אחרת. אני צריך בערב לארגן את העניין של מסעיות בבוקר לכל מקומות העבודה וחומרים לכל מקומות העבודה. זה לא פשוט. היריב שלי בעצם, דבורה מזכירה לי את זה לפעמים, היריב שלי בסניף לא היה מנהל הסניף, שהוא היה בורה מהארץ. היה מנהל חשבונות בשם רייכמן, בחור פולני, שמאלן. אני חושב שהוא היה קומוניסט בפולניה. מאוד התיידדנו, מאוד היינו בחברות, אבל מתחת לסמיכה, הוא היה שליט לפני בוי. כל מנהל סניף שבא,
הוא הכניס תותה קטנה. הוא החזיק את הקשר עם הקבלנים, קבלני המשנה. הוא קבע להם מועדי תשלום, הוא נתן להם אבנסים. הוא היה הכל בבאר שבע. בא בחור כמוני, ולפתע פתאום השתלט על העניינים. אז לא, לא, לא היה לגמרי פשוט. אבל... בתקופה הזו של עד אמצע שנות ה-50, כבר גם המצב הביטחוני מתחיל להיות מסוכן שם. זאת אומרת, כבר היו פיגועים, היה אירוע במעלה הקרבים ב-54, היו נסיעות בכביש מבאר שבע לתל אביב שהיו בלילות מסוכנים מאוד. בלילות? בימים? גם בימים. משה דיין פעם מספר ביומן שלו. הגיעו עד מבואות תל אביב. ספר לי איך מתנהלים סבא, עניינים בצד הביטחוני. אני אתאר לך. אני נוסע עם דבורה באותם הימים מתל אביב לבאר שבע בשבת אחרי הצהריים. מגיע למסמיה, עוצרים אותי, אתה לא יכול להמשיך. יש פדאיון, יש חדירה של פדאיון. זה יכול היה להיות ב-54 או משהו כזה. אני אומר להם, חבר'ה, וזה לא היה בערב, זה היה ביום. שבת אחרי הצהריים, 4:30. חבר'ה, תפנו את המקום, אני צריך להגיע. אף פעם לא נסעתי בלי נשק. ונסענו. ודבורה הסכימה שאני אסע. היה לך אקדח? מה? היה לך אקדח? קבוע. קבוע. היית בתפקיד במילואים? אתה או שאתה בכלל לא גויסת. אתה לא תיארת, או שלא גויסת. אתה מזכיר לי משהו, הייתי במילואים אחרי כן, אבל הרבה אחרי כן. במה? במה? קודם כל הייתי גם במלחמת יום כיפור. לא, אבל קודם היה קדש. הייתי מגויס. קודם היה קדש, נדבר על קדש. בקדש הייתי בקדש הייתי מגויס? בקדש לא הייתי מגויס. לא הייתי. במלחמת ששת הימים הייתי מגויס. אז בואו תכף נגיד. בקדש, כן. אני נסעתי אבו עגלה. בשביל מה? בשביל מה? לא, נסעו לראות את האימפריה. קבעו יומיים. אני אפילו זוכר עם מי? עם זריזי. אתה יודע מי זה? הוא היה לימים ראש עירייה. ראש עירייה, כן. ועם... היה חבר כנסת... מבאר שבע? ממפ"ם. מבאר שבע? מהאזור, מאחד הקיבוצים שם. אחד הקיבוצים? נו. לא, אבל הוא צעיר. תן לי אותו. היה זה, ג'ומס. ג'ומס. שם אמיתי. ג'ומס זה אורון, חיים אורון. לא, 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 לא. הוא צעיר, הוא צעיר. לא. תכף, אני אגיד לך מי... האבא שלו היה סגן בצבא, ואיש ידוע אז. האבא שלו. Okay. והאבא שלו בא וארגן לי טיול יש לי תמונות מהנסיעה הזו, אבל לא הייתי מגויס. אבל הייתם, מכוניות שלכם היו מגויסות. כן, ודאי. עכשיו, אתה יודע, מתי אתה יודע על זה שהולכת לפרוץ מלחמה? אתה, רק כשהיא פורצת אתה יודע, או שאתה כבר... מריח את ה... אתה מדבר על מלחמת קדש. על קדש, קדש, לא על ששת הימים. ודאי שידעתי, ודאי שהרגשתי, ודאי. ודאי שהרגשתי. אבל כשהיא פרצה הופתעת בכל זאת. כשהיא פרצה בפועל, עד שעה, פתאום...
פתאום אתה שומע ברדיו. היא פרצה כשבן גוריון רצה שהיא תפרוץ. בסדר. הרי אף אחד לא קבע חוץ ממנו שום דבר. הממשלה לא ידעה אפילו את המועד הקבוע. אבל אני ידעתי, לדוגמה, על הנסיעה שלו לצרפת. איך ידעת? אני לא זוכר. זה היה סוד. אני לא זוכר, אבל ידעתי. אתה כבר היית... בוא ניכנס עכשיו, מתי אתה מתחיל להיות חבר מפאי? לא, לא, לא. לא דיברנו על זה. קודם כל, איך נהייתי חבר מפאי? כן. אז אגיד לך איך. אני מוזמן לבן גוריון. מי יוצר את הקשר? יהושע כהן. רגע, אתה מוזמן לבן גוריון כשהוא כבר בשדה בוקר, אם כך. בוודאי. אחרי ההתפטרות שלו. בוודאי. בסדר, בסדר. בוודאי. הוא כבר לא שר ביטחון, לא ראש ממשלה. הוא כבר לא ועוד לא. כן, ברור, ברור. בתקופה שהוא בשדה בוקר. בתקופה הראשונה שלו בשדה בוקר. הוא הרי חוזר להיות ראש ממשלה ב-55. קודם שר ביטחון ואחרי זה ראש ממשלה. קודם שר ביטחון, מחליף את לבון. בקיצור, הוא חוזר. כן. כן. בין שתי התקופות האלה, אני מוזמן לבן גוריון בפורים, ואני זוכר את זה, הבת שלי שראית פה, היה לה חגיגה באותו ערב, ואני התחייבתי לקחת אותה לשם, ואני יוצא אליו להיות אותו בשעה 2:30. אני יוצא ב-1:30, אני יוצא מבאר שבע, במכונית שלי, מגיע, אז הוא היה באמצע הליכה. ואני... פולה לוקחת איזה... היא לא נתנה לי בקבוק ממש. היה שעיריות באיזשהו מקום. טפטפה כמה טיפות של שרי ברנדי. הגישה לי עם כוס מים שאני אבלה איתה עד שהוא יבוא. הוא מגיע בריצה, או אתה כבר, אתה כבר, אתה כבר פה. אז בוא נרדה. אני ישבתי עם היהודי הזה מ-2:30, 3:20, עד שעה 7:00. אתה יודע מה זה? ומה הילדה אמרה? אני... זה אחת הפאסלות שלי עד היום. מה הייתה השיחה? גם לא היה לי טרנזיסטור, לא היה לי טלפון. מה הייתה השיחה? בכדי שתדע מה הייתה השיחה, יש מכתב יותר מאוחר. בוא תספר על השיחה. אמונה, אתה ידעת על הקשר עם הגרמנים? לא, לא, אתה ידעת. אתה הסכמת לקשר עם הגרמנים? אני אומר לו, חבר בן גוריון, כך קראתי לו. חבר בן גוריון, אני לא ידעתי על הקשר עם הגרמנים. יהושע אומר שהוא ידע, אז אני אומר שהוא לא ידע. פה נקרא לו. הוא טועה, נדמה לו. יהושע, בוא הנה, אתה ידעת על הקשר עם הגרמנים? מה אתה מספר לזה? כן. ככה אני אומר מנוחותו. בקיצור, לא ידעתי, אבל אני אומר לו, תראה, בהודו, גנדי ונרו שלחו את החיילים, הגורקות שלהם, להילחם בצד הגרמנים. אבל היה בתוך מפלגת הקונגרס בהנהגה
היה גבר בשם בוז, אני זוכר עד היום, שצידד בנייטרליות לא להתערב במלחמה, שהיה נגד המלחמה בהיטלר. ומונבטן, אחרי הניצחון, רצה להוציא אותו להורג, ונרו אמר, over my dead body, לא אתן לנגוע בו. הוא פטריוט הודי, היו לו השקפות שונות, לא נכונות, אבל לא תיגעו בו. ולא נגעו בו. שמעת על המקרה הזה? את זה סיפרתי, אמרתי לבן גוריון. אז היה מקרה כזה, אילו ידעתי אני הייתי מתנגד לזה, נניח. אתה שומע? אני אומר, אני הייתי מתנגד לזה. אבל תזכור דבר אחד. א', זה היה לפני כל ההשמדות. אם יאיר נרצח בפתח שנת 42, וואנזה הייתה בסוף 41, אז אתה ממילא מבין שהעניין הגרמני לא היה שונה בהרבה ממה שהיה כשארלוזורוב נסע ונתן על הטרנספר איתן, להעביר כסף. כן, היו מחנות ריכוז. כן, הוא היה צורר, כן. אבל גם האנדקים בפולניה היו צוררים. ואיתם לא ניהלו מסע ומתן. ועם פלווה הרצל לא ניהל מסע ומתן. אז בוא בפרופורציות נכונות. גם אם מסע משגה, גם אם העניין היה משגה, הוא היה משגה מבחינה אחרת. לא היו שום סיכויים שהגרמנים ייתנו לנו משהו כשהאוריינטציה שלהם היא לא שונה משל האנגלים על המוני הערבים. אין שום סיכוי לעניין. אילו היה נועץ בי, נניח, אני הנער, הייתי אומר לו, יאיר, אל תנסה אפילו. לא מכיוון שזה בלתי מוסרי, זה בלתי יעיל. אתה הרגשת ששכנעת אותו? שהוא קיבל את הטיעון הזה? אני חושב שכן. תראה, בשיחות בינינו היה מצב דברים שהיו דברים שאמרתי שלא העליתי על הדעת שזה יפגע בו, ואמרתי אותה. אני אומר לבן גוריון, לדוגמה אני אגיד לך, גדולתו של יאיר הייתה שהוא שיבחן שאין שום דרך להגיע לעצמאות יהודית ולעוצמה יהודית בארץ ישראל ולגדול בלי להתעמת עם הבריטים. זה קשה, זה נורא, אבל אין דרך אחרת. חכה. ואני מוסיף מיד, רגע, קדם לו מישהו. ארלוזורוב. חיים ארלוזורוב. במכתב ירושלים משנת 32, הוא כותב לויצמן בדיוק את המילים האלה. הרומן עם האנגלים נגמר. ההסתייעות בהם מהצהרת בלפור עד היום נגמרה. כל התפתחות של היישוב היהודי בניגוד לאינטרסים הבריטיים, ואין שום מנוס מימות איתם. זה כל כך אכפת, ראיתי שזה נורא... אבל אמרתי לו את זה. אני אומר דוגמה, אם תשאל, אז אני אגיד לך שהוא דיבר יותר ממני.
הוא תיאר, אתה יודע איך הוא, כשהוא מדבר, אני לא יודע איך הוא דיבר כשישבו חמישה אנשים איתו, אבל כשהוא מדבר אחד לאחד, הוא מדבר באופן מאוד ציורי ובמחוות גופניות מאוד חדות. אז אמרתי לו, קום. מה זה, מה פירוש הדבר? מה פירוש הדבר? מה משמע? מה משמע? הוא חוזר על מילה, מה משמע? הוא סיפר לי על העניין עם שרטוק. כשהוא חזר מארצות הברית, מפגישה עם ג'ורג' מרשל, ומרשל הזהיר אותו שלא תעיזו לעלות על הדעת הכרזה עכשיו, תדחו את זה עכשיו. אין לכם שום סיכוי. יש לנו מודיעין, שבע מדינות עולות עליכם, אם תכריזו על מדינה. ושרת בא אל בן גוריון לספר לו את זה. והוא אומר, אתה יודע מה עשיתי? סגרתי הדלת. סגרתי הדלת. אמרתי, משה, תשבע לי שלא תעיז לספר בוועד הפועל מה שסיפרת. שלא תעיז, אתה שומע, לספר מה שסיפרת. אתה בטוח שזה היה מה שהוא אמר? רגע, רגע, רגע. שנייה, אני אגיד לך מה אני שמעתי. אני יודע לא מה אתה שמע. לא לספר בוועד הפועל, אלא במועצת העם. במועצת העם. בוועד הפועל הוא אמר. בוועד הפועל? בוועד הפועל. בפירוש בוועד הפועל. ובית... לא, לאיזה מועצת העם? לא, אני... רגע, קודם כל, עוד לא הייתה מועצת העם. הייתה, מועצת העם. זה היה יומיים, שלושה ימים לפני הקמת המדינה. זה היה, כשהוא חזר ממרשל, זה היה בסביבות ה-12 במאי. אני מודיע לך, הוא אמר, הוועד הפועל. בסדר. לא הפועל, הפועל. הפועל. הוועד הפועל. אמרת, אתה תלך לוועד הפועל בתנאי. אף מילה. מה שמרת, זה אמר. אז לי מישהו אמר. ואם אתה, אם לא, לא תצא מפה. ואני שמעתי, אני אומר... אוקיי, בסדר. אני אומר לך בוודאות. בוודאות. והוא קם מהמקום ככה. להתרומם באמצע השיחה, זז הצידה ואומר, המחווה הזה של סגירת הדלת, הוא מתאר לי את הסגירה, ככה עם היד. ואמר את זה ברצינות ובחומרה כל כך מוחלטת, ואומר, הוא הבטיח לי והוא קיים. הוא ישב ושתק כמו דג, הוא אומר. אז אני שואל אותו, ושפרינצק לא אמר כלום. אמר, אמר. לא רק שפרינצק אמר, היו עוד שאמרו. גם רמז אמר. גם קפלן. נגד. גם רמז היה נגד. אני אפילו טוען דבר אחד. אילו בן גוריון היה נותן חופש הצבעה לכל בני ישראל, והיו יודעים מה שמרשל אמר, לא היו מכריזים על מדינה. זו גדולתו של בן גוריון. כשהוא סיפר לי את זה, הוא קנה אותי קנייה מוחלטת, למרות מה שהוא עשה לי 5 שנים לפני כן, או 7 שנים לפני כן. בן גוריון ציווה להרוג אותי, להסגיר אותי, לא לתת לי לאכול, לא להכניס, לא לתת לי ארוחה במסעדה, לא לתת לי ללכת לבית ספר. שום דבר, אתה יודע את כל הלואים שלו. כן?
ואני הצטרפתי למפאי אחרי השיחה הזו. הוא ביקש ממך את זה? לא. או לא. זה בא ממתוכך? זה בא ממתוכך. אבל הוא ידע אחרי כן. הוא ידע. הוא ידע. מה הייתה מטרת השיחה איתך? מה פתאום הוא קורא לך? ילד קטן, בן 30 אני חושב, בקושי. 27. 27. מה פתאום אדם בן 60 פלוס... רגע, הייתי כבר בן 30 באמת. בסדר. מה פתאום אדם בן 60 פלוס, ראש ממשלה לשעבר, קורא לך, אולי הוא הסתקרן לראות עוד שטרניסט? אולי. הוא ראה. הוא ראה חוץ ממני את גאולה. הוא ראה את גאולה, הוא ראה את יהושע, הוא ראה את נתן. הוא ראה את נתן, הוא פגש את נתן לפניי. הוא לא אהב אותו. למה? לא אהב אותו. למה? לא יודע. אני לא יודע למה. מה הסוד ה... אתה יודע את מי הוא לא פגש? את מיכאל הוא לא פגש. לא פגש אף פעם? אף פעם. מה הסוד היחסים המיוחדים שהיו בינו ובין יהושע כהן? איך זה קרה? מה, כפי שאתה אומר, אני שמעת... אני לא יודע. אתה לא יודע? לא. תשאל אותי אחרת. נו. למה אני אהבתי את יהושע כהן? תראה, למה אתה אהבת? קודם כל הלכתם בדרך יחד. הייתם בדרך יחד בתקופה הקשה של לחי. אתה חושב שאת כל אנשי לחי אהבתי? לא, אבל הוא היה... אותו אהבתי. היו כאלה שאהבתי יותר מאשר אותו. אם תשאל אותי... אז יש אחד שאהבתי יותר מאשר את כולם. וזה ירחמיאל אהרונסון, מיליק. אם תשאל אותי את מי אהבתי יותר מאשר את כולם, כן? אז זה מיליק. תשמע, אני כבר מבקש ממך. כן. אני בקרוב, יש לי סיור שאני מספר על פרשת נפילתו של מיליק. כן. ואני כבר מבקש ממך לבוא. ואני כבר אומר לך מתי. מה לבוא? לבוא לספר במקום איפה שהוא נהרג על מיליק. אני כבר אומר לך מתי. ב-14 בינואר. איפה? במקום איפה שהוא נהרג, ברחוב מה זה? אני לא אבוא. למה? אני לא מתנייד. אני אקח אותך. אני אדאג לניידות שלך. אני לא מתנייד. אני אקח אותך. אני ומחזיר אותך. אני אקח ומחזיר. אני לוקח ומחזיר. חשוב לי מאוד העניין הזה. תן לי לחשוב על זה. בסדר. אני כבר אומר לך. אתה אמרת לי מיליק, ונדלקה לי זה. כי עד היום שמעתי שמה את... שמעתי שם את דוד שומרון מספר על מיליק. אבל אני רוצה עכשיו גם לשמוע ממך, גם אני בשבילי, אני רוצה במקום, כי אני מספר על פרשת מיליק שם, בין היתר, גם על פרשת הבריחה של, זה סיור על פעולות לחי בתל אביב, על לחי בתל אביב, על הבריחה בלטרון ליד הקליניקה של מרקוס, איפה שהחבר'ה הגיעו, ואני מספר על החרמת כסף בברקליס. החרמות כסף. אבל זה לא אתה תספר. אני אנסה להביא מישהו אחר. ואתה לא היית, היה לך. אני לא היית. אז זהו, אז בשביל זה אני אביא מישהו אחר. אנחנו כבר סגרנו. פלג, כן. אתה רשמת את התאריך? כן, צילמנו שם את יורם. צילמנו את יורם, נכון. ואני רוצה גם אותו לצלם שם. הוא השלים את הכלב של דוד שומרון. נכון, נכון. ואני טוב. רוצה להביא לשם בתור... אני מקודם אמרתי לך... זהו, כן. רגע, רציתי, יש מכתב ש... זאת אומרת, פה הוא כבר לא ראש ממשלה. אתה רוצה לקרוא? אם אתה, אם לא תסתדר עם הכתב, אז אני אקרא. זה כבר ב-65 בכלל. אני אומר. לקרוא אותה... כן, כן. אמרתי לך שזה אחרי. שדה בוקר, 22 ב... הוא כבר אחרי ראש... אחרי עסק הביש, אחרי הכל. 22 באפריל 65. לחבר דוד בלאו, שלום רב. אני מצטער אני מצטער שמבקרים... אני מצטער שמבקרים... אני מצטער...
שתשובתי איחרה לבוא, ואיתך הסליחה. הלכי. אלדד מלמד זכות על ניסיון להתקשר עם היטלר. בסולם, בקיצור. על ניסיון להתקשר עם היטלר בעוד, בעל... בסולם. בסולם, כן, בזה. אליהו גולומב תמיד דיבר על לחי בכבוד רב. לי לא היה מגע עד אחרי הקמת המדינה, לא עם אלה ולא עם אלה. זה מתכוון עם אצל ועם לחי. רק בדבר אחד, אתם, אני מסכים איתכם. איתך. איתך. אנשי לחי גילו מסירות נפש בלתי מוגבלת. זה לא דבר קטן, אבל הם לא היו הראשונים שלמדו להפעיל נשק למטרות... שלימדו. שלימדו או שלמדו, אין פה יהוד בכל אופן, שלמדו להפעיל נשק למטרות פוליטיות, והדרכים שלהם, שבהם השתמשו בנשק למטרות פוליטיות, לדעתי, לא הוליכו למטרה. אני תמיד בדעה, שאל של על דורנו זה מוטלת אחריות שקולה או גדולה, אחריות גדולה, לא, ולי נראה מכרעת בעיצוב דמות המדינה. היו לי פרטיים, היו לי אישיים, היו לי ניחומים, מגעים אישיים לא פרטיים לפרישה, וראיתי חובה לעצמי לתת שאנס לאנשים חדשים, ונתברר לי לאחר מעשה שלא כל סגן מפקד מוצלח מוכשר להיות גם... זה התכוון לאשכול, נו. לאשכול, מוכשר להיות גם... מפקד. מפקד. אם ראיתי בעזרה, בעזיבת עסקן, תועלת רבה לענייני הביטחון, אך המצב... ניתן עוד לתיקון או לא, יראה העתיד הרוב, ואף שזו, לא יודע, דוד בן גוריון, רחוב רמב״ם, זה בבאר שבע, זה רחוב, זה הכתובת שלך. יפה. טוב. מסמך מעניין. אבל זה יותר מאוחר, זה הרבה יותר. ב-65. אז אתה הופך להיות חבר מפלגת העבודה. אני חוזר ממנו. מפאי, כן. חוזר ממנו. אוקיי, אנחנו בסדר, אנחנו נמשיך מאותה נקודה מיד. בוא נסיים. חוזר ממנו ונרשם למפלגת. מתי זה היה? ב-55? זה היה ב-54. טוב, אנחנו... 54. אנחנו נתחיל בתחילת מפאי. אנחנו מתחילים עכשיו את הרעיון הבא, שאנחנו נפתח יומן ונקבע אותו. אנחנו נסתכל... רגע. אני צריך לספר לך קצת מה זה סולל בונן. עוד יותר. זאת אומרת, כן, איך התפתחת, איך התגדלת, בסדר גמור. אני... רוצה לשאול אותך, היום יום רביעי, 1, 2, אני פה עסוק, מה המצב, מה המצב ביום רביעי הבא? יום רביעי הבא, בבקשה. זה 28, כן? 28, כן.